הרשו לעצמכם להתרווח. אתם יכולים לשנות פוזיציה, לשבת או לשכב. עם מיינדפולנס, התחילו להבחין ברגליים שלכם. ענו על השאלה, איך זה מרגיש להיות עם הרגליים על הקרקע, ברגע זה? תחקרו את הרגע הזה, את החוויה של כפות הרגליים שלכם. יכול להיות שתבחינו איך זה להרגיש את הכפות בנעליים או בגרביים. יכול להיות שתבחינו בנקודות לחץ שונות ברגליים. יכול להיות שתבחינו בטמפרטורה. פשוט שימו לב לכל דבר שאתם מרגישים. אין צודק או טועה, טוב או רע. כל מה שאתם מבחינים בו הוא טוב. כל דבר שלוקח אתכם מההבחנות האלו הוא הסחה. כל מחשבה על העתיד או העבר, כל ציפייה או חששה, כל שיפוטיות. עם סבלנות, תבחינו ותשחררו. תבחינו ותשחררו. והפנו את תשומת לבכם חזרה לרגליים שלכם. כשאתם מוכנים, עזבו את כפות הרגליים והפנו את קשבכם לשרעפת, הבסיס למיינדפולנס של הנשימה. קחו כמה נשימות עמוקות עמוקות והוציאו אותן לאט לאט. הרשו לעצמכם לשחרר כל לחץ שהרגשתם לאחרונה. הרפו כל מתח בכתפיים שלכם. הרפו כל מתח בלסת. הרשו לנשימה שלכם לחזור להיות כרגיל. פשוט הביאו את תודעתכם לאיך זה מרגיש לנשום עכשיו. הבחינו בהרגשה הפיזית של הנשימה. הציבו את המודעות שלכם איפה שהרגשת הנשימה היא החיה ביותר. ייתכן ותרגישו זאת הכי חזק בעלייה והירידה של הבטן. ייתכן ותרגישו זאת בנחיריים. איפה שההרגשה היא הברורה ביותר, הציבו את הריכוז והקשב שלכם בה. תחוו את הנשימה, תחוו את הנשיפה, תחוו את מה שביניהם. בכל פעם שאתם מרגישים שהמחשבות שלכם מסיטות את הקשב מהנשימות, בעדינות וללא שיפוטיות, תחזירו את הקשב לנשימה שלכם. ייתכן שתרגישו נוח לומר לעצמכם בראש, לנשום בכל פעם שאתם נושמים, ולנשוף בכל פעם שאתם משחררים אוויר. על ידי אמירת המילים, אתם מושכים את תשומת לבכם חזרה לנשימות. המוח שלכם ינדוד, אבל פשוט שימו לב כשזה קורה. ועם חמלה ואהבה לעצמכם, קבלו את הנדידה של המוח, והחזירו את הקשב לתחושה הפיזית של הנשימה. תסתכלו על כל נשימה שלכם כאילו הייתה הראשונה שאי פעם לקחתם. זו הזדמנות לשים לב למצב הנוכחי הזה, בהווה. התרכזו בנשימות שלכם כרגע, בהווה. פשוט שימו לב ונסו להבין איך זה מרגיש לנשום, פה, עכשיו, בהווה. כשאתם מרגישים שהמוח שלכם מסיט את המחשבה בעדינות ונעימות,
תחזירו את הקשב לנשימה שלכם. הרשו לעצמכם לחקור את הרגע הזה, להיות סקרנים לגביו, להרשות לנשימה לפתוח את השערים לרגע הזה. כשאתם מתכוננים לצאת מהמצב הרגוע, שימו לב איך אתם מרגישים בתוך גופכם. קחו רגע להרגיש את הרגשת הנוכחות בהווה הזו. קחו רגע לחוות את זה. להרגיש איך זה מרגיש בתוך הגוף שלכם. להיות נוכח. הציעו לעצמכם תודות קטנות שנתתם לעצמכם את הזמן לחוות את החיבור עם הגוף. קחו את הרגשת החוויה הזו איתכם כשאתם ממשיכים ביום שלכם. היו נוכחים, היו שלווים, היו עדינים היום עם עצמכם. תברכו את עצמכם. כשאתם מרגישים מוכנים, הפנו את הקשב חזרה לכפות הרגליים. אתם יכולים להניע אותן, להניע את האצבעות. התרכזו איך זה מרגיש להזיז אותן. הימתחו. פיקחו עיניים.